בשבט, עסקים כרגיל, הכל נראה כרגיל, הולכים לעבודה, קונים, מדליקים, מחפשים, מנקים. באמת הכל כרגיל? ממש לא. תדעי לך, ט"ו בשבט זה יום גדול, יום ענק. ט"ו בשבט הוא יום שמסוגל לרפואה, מסוגל לישועה, מסוגל לזיווג, מסוגל לפרנסה, מסוגל לכל כך הרבה ניסים. יום שנראה הכל כרגיל, אבל מתחת לפני השטח רוכשת התחדשות מדהימה, פעילות מדהימה, אפילו בעולמך שלך. לא רק בעולמם של הצומח, של האילנות, הפרחים והצמחים, אלא גם בעולמך שלך. כדי להבין את הגודל של היום הנפלא הזה, בואו נדבר טיפה על חודש שבט. בראש חודש שבט, שבט ראשי תיבות שנתבשר בשורות טובות. הקדוש ברוך הוא נותן לך שבט ביד, מטה ביד, מטה עם המון סגולות, שבט שיש בכוחו לבקוע את כל הימים כולם. אתם יודעות, כשהקדוש ברוך הוא גירש את אדם וחווה מגן עדן, אז אדם הראשון, לפני שהוא יצא משם, המקום הנפלא הזה, הוא לוקח לו למזכרת חתיכה קטנה מעץ הדעת, הוא עוקר ממנו ענף, הענף הזה זה בעצם שבט, מטה, המטה הזה הוא מאוד סגולי, זה מעץ הדעת, והשבט הזה מתגלגל, שנים כל כך רבות וארוכות, עד שבגלגוליו הרבים הוא מגיע לחצרו של יתרו כהן מדיין. השבט הזה, המטה הזה, תקוע שם באדמה שנים ארוכות, כל כך הרבה אנשים מנסים לעקור אותו, להוציא אותו, מביאים דחפורים, מנסים בכל מיני שיטות לעקור את השבט הזה, ואף אחד לא מצליח. והנה מתגלגל משה רבנו, גואלם של ישראל, לביתו לחצרו של יתרו כהן מדיין. כשהוא רואה את השבט הזה, את המטה הזה, בקלי קלות, הוא עוקר אותו מהאדמה. וזה השבט, זה המטה, שאיתו קורע משה רבנו את הים לעם ישראל, שאיתו הוא מחולל את כל הניסים ואת כל הנפלאות, מכה את מי שצריך להכות, מרפא איפה שצריך לרפות, משקה דרך המטה המיוחד הזה. תדעי לך שבראש חודש שבט, הקדוש ברוך הוא נותן לך ביד מטה שבט ואומר לך, קחי, את יכולה לבקוע את כל הימים כולם בכוחו של המטה הזה. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, קשים נקביו של אדם, הבריאות כקריאת ים סוף, אבל יש לך מטה ביד ואיתו את יכולה לבקוע. יום ט"ו בשבט זה יום מסוגל, זה המרכז של החודש הנהדר הזה. אומרים לנו חז"ל שבאלף בשבט משה רבנו אוסף את כל עם ישראל לפני שהוא נפטר, והוא מספר להם את כל דברי התורה מחדש, הוא מוכיח אותם, הוא מברך אותם, הוא מכין אותם לכניסה לארץ ישראל, מאלף בשבט ועד זין באדר 36 ימים. אומרים חז"ל, מאלף בשבט ועד זין באדר 36 ימים שמסוגלים לברכה גדולה, להכנה לגאולה, לכניסה לארץ ישראל, זמן שמסוגל לדעה, לחוכמה ואפילו לשלום. כשמשה רבנו מוכיח את עם ישראל ומדבר איתם, הוא מדבר איתם בנחת, בדרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. משול אחד בשבט כיום שניתנה בו תורה לעם ישראל. ט"ו בשבט, זה מרכז החודש המיוחד הזה, 30 ימים לפני פורים, וידוע ש30 יום לפני כל חג, האור של החג מאיר בעולם. אז האור של פורים בט"ו בשבט כבר מתחיל להאיר, ואנחנו אומרות בראש חודש אדר, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. מה זאת אומרת מרבין בשמחה? לא מתחילים בשמחה אלא מרבים, כי בחודש שבט השמחה כבר מתחילה לפרוץ מאליה. אז זה הזמן הגדול המיוחד הזה, זמן של ט"ו בשבט. בואו נדבר טיפה על היום המסוגל הזה. בט"ו בשבט בעצם את מקבלת מהקדוש ברוך הוא כרטיס. כרטיס של כל מה שאת רוצה. ואני אסביר. אני אסביר דרך משל. ינקלה היה מאוד עני, לא היה לו מה לאכול בבית, המצב שלו היה מאוד קשה, לא היה לילדים מה לאכול, וכמו בסיפורים הגג דולף וקר, והילדים בלילה הולכים לישון רעבים וכל הזמן בורחים שהם רוצים אוכל וקר להם. והנה, ינקלה הולך לישון עצוב, מדוכדך, באמצע הלילה, דפיקות בדלת, הוא פותח את הדלת, והפקיד של מפעל הפיס אומר לו, ינקלה, זכית במפעל הפיס, הנה הכרטיס שלך, זכית, אתה עשיר גדול. ינקלה מאיר את כל הילדים, וכולם מתחילים לרקוד ולשמוח, פוצחים בשירה וריקודים, מה קרה?
מה קרה? יש להם כרטיס ביד, אבל אתם עדיין רעבים, עדיין קר, עדיין קשה. נכון, אבל יש לנו ביד כרטיס, וזה מה שצריכים להרגיש ביום ט"ו בשבט, שהזיכרון שמואל כותב, ביום זה יורד שפע התחדשות גדול מאוד על הנשמות בעולם הזה, וכולם מקבלים כוחות חדשים ומתחילים לצמוח בחיות חדש. זה זמן שאת מקבלת ביד כרטיס של זיווג, כרטיס של פרנסה, כרטיס של בריאות, של שמחה. זה היום המיוחד הזה. הכל רוכש תחת האדמה, עדיין לא רואים, אבל עוד מעט, הכל יצמח והכל יפרח. ביום הזה את מרגישה תקווה מאוד גדולה, שהנה, הקדוש ברוך הוא גואל אותי, והנה, הקדוש ברוך הוא נותן לי ישועה גדולה. יום ט"ו בשבט, אומרים חז"ל, זה יום בו נידונה פרנסתו של אדם. אם תהיה הפרנסה כמו פירות, או אם תהיה הפרנסה כמו ירקות. אם זוכה האדם כמו פירות. פירות זורעים פעם אחת זורעים ומשקים וזהו. הפרי מניב פירות במשך שנים ארוכות. ירקות לעומת זאת כל שנה, כל הזמן. צריך להתאמץ בזריעתם, בלקיטתם, בגידולם. לא פשוט. צריך האדם ביום ט"ו בשבט להבין שהיום הזה הוא יום שמסוגל לפרנסה, להתפלל חזק על הפרנסה. ואפילו התפילה של האדם ביום הזה עושה פירות מאוד מאוד גדולים. כי האדם, עץ השדה, כל כך הרבה משותף יש בין העץ לאדם. דוד המלך בתהילים כותב, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. מה סוד ההצלחה של האדם? יש עץ שהוא נטוע, הרבה שנים הוא נמצא באותו מקום, נטוע, שום דבר לא זז. אבל יש עץ קטן, שעוקרים אותו מהמקום, ושותלים אותו במקום אחר. בעצם זה קשה לעץ. למה עושים כך לעץ? כי מעבירים אותו ושותלים אותו במקום אחר, זה לטובתו, כדי להשביח אותו, כדי להוציא ממנו פירות יותר טובים. גם בחיים, את מרגישה לפעמים עקורה, הקדוש ברוך הוא עוקר אותך מהמקום הטבעי שלך, את מרגישה לפעמים מרחפת באוויר, דברים לא כל כך טבעיים קורים איתי, הקדוש ברוך הוא עוקר אותי ושוטל אותי במקום אחר. נכון, כדי להצמיח אותך, כדי להפריח אותך, כדי שיצאו ממך פירות מתוקים יותר וטובים יותר. כך עשה הקדוש ברוך הוא עם כל גדולי העולם. הקדוש ברוך הוא ראה את אברהם, אבינו נטוע במקומו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קום, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, לאן? אל הארץ אשר אראך. הקדוש ברוך הוא עוקר את אברהם אבינו מהמקום שלו, ושותל אותו במקום אחר, ושם צומח וגודל אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא עוקר את יעקב אבינו מהמקום הטבעי שלו, מהבית שלו, שם אותו בחרן, ושם הוא גדל וצומח ומביא לעולם 12 שבטים כל כך קדושים. הקדוש ברוך הוא עוקר את יוסף הצדיק מהמקום הטבעי שלו, מהלימוד עם אבא שלו, מהבית שלו, ושותל אותו שם במצרים, בקשיים כל כך עצומים, בבור, בביתו של פוטיפר, בניסיונות כל כך לא פשוטים, ושם הוא צומח וגדל להיות מלך על עם ישראל. ודוד המלך, דוד מלך ישראל, שהקדוש ברוך הוא עוקר אותו, שם אותו באוויר, במציאות כל כך לא פשוטה, במדבר, בניסיונות כל כך קשים, ושם דוד המלך צומח וגדל להיות מלך על כל עם ישראל. וזה הסוד. אם את מרגישה כל כך עקורה, כל כך הרבה ניסיונות, הרי זה השם יתברך, זה לא טבעי שאין ילדים, זה לא טבעי שאין פרנסה, זה עקור מאוד כשאין זיווג וקשה, הכל כל כך לא. מה הקדוש ברוך הוא, אתה שותל אותי בכאלה מקומות לא פשוטים עם ניסיונות כל כך קשים? אומר הקדוש ברוך הוא, תדעי לך, שם תוציאי פירות מאוד גדולים. תזכרי כי האדם עץ השדה, כמו גרעין שזורעים באדמה, והוא נרקב ונמוג ונעלם, ומשם, מתוך הריקבון הזה, מתוך ההיעדר הזה, צומח לו עץ לתפארת. כך גם האדם. כשאת מרגישה כעין, כשאת מרגישה כלום, כשאת מרגישה שהכל נגמר, תדעי לך, משם צומחת ישועה. תזכרי כי האדם עץ השדה, כמו שגרעין אחד קטן, מצמיח פירות כל כך רבים. כל השקעה באמונה, אפילו קטנה מאוד, תצמיח לך פירות ופרי פירות גדולים מאוד.
ככל שמשקיעים באילן, כך הוא מצמיח פירות יותר טובים. ככל שתשקיעי באישיות שלך, תשקיעי ברוחניות שלך, תשקיעי בעבודת המידות שלך, כך תצמיחי פירות טובים, כך תצמיחי דברים יפים ממך. וכמו שהאילן יונק את חיותו ממי תהום, כך מים אין מים אל התורה, כך אנחנו יונקים את כל החיות שלנו, את כל ההצלחה שלנו, את כל הברכה שלנו דרך התורה והמצוות. כמה חשוב להיות מחוברת לתורה, כמה חשוב להיות מחוברת לפרשת השבוע, כי משם את שואבת את כל הכוחות כולם לחיים שלך. וכמו שהעץ סופג בעצם את מים מהשורשים החבויים באדמה, כך גם את סופגת את כל החיות שלך ממי? מאבותינו הקדושים, מאמותינו הקדושות. כמה חשוב להיות מחוברת לאימהות שלנו, להיות מחוברת לאבות שלנו, להיות מחוברת לצדיקים. איך היו האימהות שלנו המבוגרות? כל הזמן מזכירות צדיקים, בבא סאלי, רבי שמעון. ככה צריך להיות מחוברת לקדושים, מחוברת לצדיקים גדולים. וכמו שהאילן זקוק לשמש כדי לגדול, כך צריך גם האדם להיות מחובר לאור של שמש, לרב שיאיר את דרכו. כשיש לך רב, כשיש לך את מי לשאול, את בעצם מחוברת, את ניצולת מן הספק. ספק זה קשה מאוד, ספק זו המחלה הכי קשה שיכולה להיות בעולם. כמה חשוב שנהיה מחוברות לרב גדול, שיגיד לנו מה לעשות, לפנות ימינה, לפנות שמאלה. וכמו שהאילן זקוק לאוויר צח, כך גם את, אמא יקרה, זקוקה לאווירה טובה. כמה חשוב שהאווירה בבית תראה אווירה טובה, אווירה מאוד מיוחדת, במיוחד בחגים. תמיד אני אומרת, חגים ושבתות זה הסוד של ההצלחה עם הילדים ועם הזוגיות ובכל העניינים. מגיעים חגים, מגיע שבת, תדאגי שהבית ילבש חג, שהבית ייראה, שתהיה אווירה מאוד גדולה. היה לי נס מאוד גדול עם ט"ו בשבט. תמיד אני מספרת את זה ואני תמיד נזכרת וכל כך מתרגשת מהנס הגדול הזה. היינו זוג צעיר, רק התחתנו. אני ובעלי, בעלי היה אברך, בקושי הצלחנו להתפרנס, עבדתי מילואי מקום כאן ושם. ואז הגיע ט"ו בשבט. ט"ו בשבט הגיע חג מאוד גדול, יצאתי החוצה, אמרתי, אני אעשה קניות, אני אקנה פירות, והנה בארנק יש לי כמה שקלים בודדים. אני נכנסת לסופר הגדול, ואני רואה כל כך הרבה פירות, כל כך הרבה צבעים, כל כך הרבה יופי, ואני אומרת, יואו, אני רוצה לעשות שולחן של ט"ו בשבט, אני רוצה לערוך שולחן יפה של ט"ו בשבט. אני מסתכלת בארנק, כמה שקלים בודדים, רק קצת אגוזים עולים כמה שקלים בודדים, מה אני אעשה? לקחתי עגלה, והתחלתי להסתובב בסופר בין המדפים, ואני מסתכלת ועיניי קלות, ואני אומרת, השם, אתה בטוח תעשה לי נס, בטוח תעשה לי נס, ואני עוברת בין המדפים, והנה כמו בסיפורים, אני מרגישה יד מונחת מעל כתפי, ואני מסתובבת אחורה, אני רואה את שושנה, שושנה היא גננת שהחלפתי אותה בגן כמה פעמים, והיא חייבת לי כסף. ואז היא נותנת לי סכום של כסף, והיא אומרת לי, את יודעת כמה אני מחפשת אותך כדי לשלם לך? השתבח שמו, איזה חג גדול עשינו, איזה שולחן ערכתי, כמה פירות, כמה, ומאז למדתי תמיד לקחת עגלה ביד. גם אם נראה שאין סיכוי, גם אם נראה שאין תקווה, מה יהיה ואיך יהיה, קחי עגלה ביד, הקדוש ברוך הוא יעזור. אם הרצון שלך הוא רצון לטוב, הקדוש ברוך הוא יעזור לך, שיהיה לך טוב בעזרת השם יתברך. ט"ו בשבט במעגל השנה מקביל לט"ו באב, וכמו שט"ו באב הוא יום מסוגל לזיווג, כך ט"ו בשבט הוא זמן שמסוגל לזיווג. ט"ו בשבט זה יום בו נידונה הפרנסה של האדם, לבקש על הזיווג, לבקש על הפרנסה. יחזקאל הנביא אומר על העץ, והיה עליהו לתרופה. ט"ו בשבט זה זמן שמסוגל לבריאות, בריאות הנפש, בריאות הגוף, זמן שמסוגל לתיקון, לאכילה נכונה, לאכילה טובה, אכילה מתוך ברכה, מתוך אמונה. ט"ו בשבט הוא זמן שמסוגל לנחת, נחת מהפירות שלנו, הילדים שלנו, ויהי רצון שבעזרת השם, בזכות היום הנפלא הזה, יום שבו אפילו התפילה עושה פירות, נזכה לשפע, ברכה והצלחה, שבט, שיהיו לנו בשורות טובות, שבט שיהיה בית טוב בעזרת השם. חג שמח, אמן ואמן.